הלכות תפילין ומזוזה וספר תורה, פרק א'. כותב הרמב״ם בהלכה א' ארבע פרשיות אלו, שהן קדש לי והיה כי הביאך השם, שמע והיה עם שמוע. אפילו קוצו של אות אחת מארבע הפרשיות מעכב את כולן מן התורה, עד שיהיו נכתבות שלימות כתקנן. הוא ממשיך בהלכה ב', וכן שתי פרשיות שבמזוזה, שהן שמע והיה עם שמוע, אפילו אות אחת משתי הפרשיות, אם חסר קוצו, מעכב מן התורה, עד שיהיו שתיהן נכתבות שלימות. וכן ספר תורה שחסר אפילו אות אחת, פסול. מובא בקדמונים, ישראל נותריקון יש 60 ריבו אותיות לתורה. שיש בתורה אותיות כמניין בני ישראל, וכל יהודי יש לו אות בתורה. המפרשים מתקשים בכך, שהרי יש רק כמחצית מן הסכום הזה של אותיות בתורה. מובא בספרים הקדושים לתרץ, שלכל אות יש גם חלל לבן המקיף אותה, מוקף גביל. גם הוא יש לו חלק ביצירת האות. כך בעם ישראל כולו יש לומדי תורה ויש תומכי תורה. לכל אחד יש את החלק שלו באותיות התורה. כותב הכהן הגדול רבי שלמה הכהן מרדומסק, זכר צדיק לברכה, בעל התפארת שלמה, לרמז כי האדם צריך לשמור את עצמו בנגיעת ממון, בהשגת גבול בפרנסת חברו. כמו שהאותיות בספר תורה צריכים להיות מוקף גביל, אסור שאות אחת תיגע בחברתה. כי אם האדם נוגע בחברו, נפסל האות שלו שהיה לו אחיזה בספר תורה. זה שאמר דוד המלך עליו השלום, גל עיני ואביטה נפלאות מתורתך. פירוש שהתפלל על דרך זו, לראות בעיניו איזה האות שנפל בתורה ויאיר עינו לתקנו. וזה נפלאות, אביטה נפלאות מתורתך, נפלאות כמו נפל אות. הוא מבקש מהשם שיגלה את עיניו כדי שהוא יראה איפה, איך נפל אות מתורתך. סיפר האדמור מסתמר, הרב הקדוש רבי יואל טייטלבום, זכר צדיק לברכה, מעשה שהיה בעיר סיגט, שם כיהן אביו, הרב הקדוש רבי יום טוב ליפה טייטלבום, בעל הקדושת יום טוב, כרב העיר. גר שם בעיר אדם פשוט ביותר, שהיה לו יורצת, יום השנה לפטירת אחד מהוריו, בשבת פרשת נוח. ביקש לקבל עלייה לתורה, כמקובל. הקורא בתורה סיים לו את הקריאה בפסוק ושם אחיו יוקטן. הוא נפגע מאוד, הוא קרא את הקורא לדין תורה אצל הרב. אני יוקטן אני? מדוע הוא הסב לי בושה כזו והוא עמד במילה יוקטן בשעה שאני עליתי לתורה? הרב הבין את אשר לפניו והשים עצמו כמי שמזדעזע מהשערוריה הנוראה. הוא פסק שיש לקרוא לסופר ולהורות לו למחוק את המילה יוקטן מהספר תורה. שמע הסופר את הפסק דין ונדהם, אלו הספר תורה ייפסל לחלוטין אם נמחוק את המילה הזו. אמר לו הרב למתלונן, הלו אוזניך שומעות את אשר אמר הסופר, המילה הזו כל כך חשובה שכל הספר תורה ייפסל אם יתחסר בו. ומה לך כי נזעקת על שקראו לך בתורה עד הפסוק יוקטן? כותב הרמב״ם בהלכה י' ב', הלכה למשה מסיני, שאין כותבים ספר תורה ולא מזוזה, אלא בסרטוט. אבל תפילין אינן צריכים סרטוט, לפי שהן מחופין. התפילין הן תמיד מחוסים עם האור, עם הבתים של התפילין. על הלכה זו היה קשה למרן הבית יוסף, הלו גם המזוזה מחופה תמיד, ואף על פי כן צריכה סרטוט. מה ישנה מתפילין? הוא משיב על כך בחיבורו כסף משנה, משנה תשובות. תשובה אחת, המזוזה אינה מחופה כל כך, כי בנקל יכולים להסיר את הכיסוי שלה. והשני, בשם הרן, היות ודין המזוזה שהיא נבדקת אחת לשבע שנים, אם כן דינה כמגולה ולא כמחופה, לפי כך צריכה סרטוט.
ישנו יסוד גדול שהאבני נזר חידש בהלכות תקיעת שופר. הטעם ששופר שציפו הוא זהב במקום הנחת פיו פסול, והלא כלל ידוע הוא, כל לנאותו אינו חוצץ. כל תוספת שהוסיפוה לנוי אינה מהווה חציצה. ואם כן, ציפוי הזהב אינו חוצץ, לפי שהוא נוי לשופר. ומדוע אם ציפה הוא זהב במקום הנחת פיו פסול? מחדש אבני נזר, שזה דווקא בתנאי שהנוי נראה גלוי בעת קיום המצווה, אז הוא נחשב לנוי מצווה, אז הוא אינו חוצץ. לכן, בשופר, שהחלק שמקום הנחת פיו אינו גלוי בעת התקיעה, בעת קיום המצווה, כי אז הרי השופר בתוך פיו, לכן ציפוי הזהב של המקום ההוא לא נחשב לנוי מצווה, והוא מהווה חציצה ופוסל. הקשה חכם אחד על יסוד זה, מדברי הר"ן שהביא כאן הכסף משנה. מה בכך שהמזוזה מתגלית בעת הבדיקה אחת לשבע שנים? הלא בשעת קיום המצווה, כשהמזוזה תלויה על הקיר, הרי אז היא מחופה ואינה גלויה. אם כך, למה להסרטוט? מתרץ על כך תלמידו של אבני נזר, הגאון הקדוש רב אברום הלב ויינברג, זכר צדיק לברכה, השם יקום דמו, מרבני ורשה, בספרו ראשית ביקורים. במזוזה גם הבדיקה נחשבת שעת קיום המצווה, שהרי לצורך קביעת המזוזה. תירוץ נוסף הוא מתרץ, אין לדמות כלל מזוזה שהיא מתשמישי קדושה לשופר שהוא רק בגדר תשמישי מצווה. תשמישי קדושה יש בהם בעצמם קדושה, לכן גם שלא בעת קיום המצווה הם זקוקים לנוי. מה שאין כן תשמישי מצווה כמו שופר, קדושתם היא רק בעת קיום המצווה בפועל. בהלכה י' ג' כותב הרמב״ם, אין לוקחים ספרים, תפילין ומזוזות מן הגויים ביתר על דמיהן, שלא להרגיל אותם לגונבן ולגוזלן. סיפור מעניין ומשעשע מספר רבי ישראל שטרן, זיכרונו לברכה, שהיה מכונה ברודי שטרן, מעסקני ההצלה הנודעים בימי המלחמה העולמית האחרונה. בימים שלאחר המלחמה ניגש אליו גוי מקומי והציע לו לקנות תפילין יהודיות שבאו לידיו. היה קשה לי, הוא אומר, לשלם לו עבור התפילין. הרצחת וגם ירשת. לעומת זאת, אם לא אשלם, הרי הגוי ישליך את התפילין בביזיון. בעודי מהרר בדבר, אמרתי לו, הווה ועמדוד עליי את התפילין, הרי אינן מתאימות לי. ובעודי מניח את התפילין, נצנץ במוחי רעיון. שאלתי את הגוי, איכן הם התפילין ליד השנייה? נבוך הגוי, והבין שהם בידו סחורה מושלמת. הניח ברשותי את התפילין, בלא לדרוש תמורתן מאומה. כותב הרמב״ם בהלכת תת זין, הטובל את הקולמוס לכתוב את השם, לא יתחיל מאות השם, אבל מתחיל הוא מאות שלפניו. הטעם הפשוט כדי שלא יבוא לידי מחיקת השם, אם תהי תקלה בקולמוס, אם יוציא יותר מדי דיו, או להפך, שיש שם איזה לכלוך שיתשטש את האות. אלא, שאם כן, אין כאן דין מיוחד להלכות ספר תורה, תפילין ומזוזות. אין מקומו במיוחד בהלכה זו, אלא הוא עדים בכל אדם שכותב שם שצריך להיזהר בכך, לנסות את קולמוסו קודם. אולם, הגאון הרוגצ'ובי, הגאון הקדוש רבי יוסף רזין מדווינסק, זכר צדיק לברכה, מפתיע כדרכו בפירוש מקורי בספרו צופנת פענח. הגמרא במסכת מנחות דף מם בית עמוד בית מספרת שאבאיה שאל את רב שמואל ברב יהודה, כיצד נוהגים אצלם בצביעת התחלת? השיב לו רב שמואל, אנו מביאים דם חילזון וסממני צבע, מניחים אותם ביורה ומרתיחים אותם. לאחר מכן אנו תואמים את הצבע, כלומר נוטלים מעט מן הצבע בקליפה של ביצה וצובעים בה גזעת צמר, לראות אם עלה צבע התחלת יפה. את הנותר בקליפת הביצה אנו משליחים, את גזעת הצמר שורפים באש, והגמרא מדייקת מזה כי הטעימה פסולה,
ופוסלת את כל היורה אם תשוב ותתערב בה. כי צביעת תחלת צריכה להיות לשמה, לשם מצוות תחלת, ומה שנתנו לשם טעימה וניסוי אינו צביעה לשמה. לפי זה מפרש בצופנת פענח את דברי הרמב״ם בהלכה זו. אם הסופר מנסה את הקולמוס על כתיבת השם, הרי זה כמו טעימה, כמו ניסוי, שאינו עולה לדין כתיבת האזכרות לשמן. לכן צריך קודם לנסות על אות אחרת, ואז להמשיך ולכתוב את השם לשמו.